ואני רוצה ביחד איתכם לעסוק בפסוק בתוך המגילה שהוא עוד פעם הוא קשור לנושא שלנו של עבודת העמידות, עבודת המוסר בחיים, אבל נעשה את זה דרך המגילה כיוון שזה באמת ככה הזדמנות טובה להתעסק בעניין. אז בואו נראה את הפסוק. כשמרדכי מבקש מאסתר המלכה ללכת אל אחשוורוש לפעול על הגזירה, והיא אומרת לו לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום ולא יודעת מה לעשות, ואחת דתו להמית ואולי לא וזה מסוכן. אז עונה לה מרדכי ככה: אל תדבי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מאחרי שתחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים מקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת תיגעת למלכות. הפסוק הראשון הוא מאוד מובן. מרדכי אומר לאסתר אל תדבי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, זאת אומרת או מי יודע אם לעת כזאת תיגעת למלכות. תשמעי, לא סתם נהיית מלכה, הגזירה הזאת לא תוכלי להימלט ממנה, לא תוכלי לברוח מזה. בקיצור, את חייבת. הגיוני. הוא רוצה לשכנע אותה. היא פוחדת, שזה גם הגיוני, והוא רוצה לדרבן אותה. ואיך הוא מדרבן אותה? הוא אומר לה, למה את חושבת שהיא נהיית מלכה? ולא תוכלי להימלט מזה. זה מאוד הגיוני. מה שלא הגיוני זה מה שנמצא בתווך. כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. זאת אומרת, אם את לא תעשי את זה, מישהו אחר יעשה את זה. מעולה, אומרת לו אסתר, זה מה שאני רוצה. אני מפחדת. אז אתה מנסה לשכנע אותי עכשיו, להסתכן במסירות נפש, להסתכן שיהרגו אותי. מה הטענה? אם לא את תעשי את זה, מישהו אחר יעשה את זה. נו, שמישהו אחר יעשה את זה. כשאתה רוצה לשכנע עכשיו מישהו לעשות משהו, נגיד שעכשיו מרדכי הצדיק הולך לתורם, ואומר לו, תשמע, אל תשאל. החודש אין לי לשלם משכורות. אתה חייב, תן לי צ'ק 100,000 שקל. בלעדיך הישיבה קורסת. תסריט X. תסריט Y. בא אליו ואומר לו, תשמע, אני צריך 100,000 שקל. בלי 100,000 שקל אלה הישיבה קורסת. לא אתה תיתן לי, מישהו אחר ייתן לי. תדמיינו שאתם במעמד הזה, מה משכנע יותר? ברור, אתה רוצה לשכנע, אז אתה צריך להגיד לה, תשמעי, אין אף אחד אחר. מה זה רווח והצלה יעמוד במקום אחר? איך זה משכנע אותה? שאלה, נכון? נו, אתם קוראים למגילה כבר לא שנה ראשונה. אז מה הפתרון? רוצים לדרבן אותו, שתעשה את המצווה הזאת. מצד אחד... אז הוא רוצה לדרבן אותה. מצד אחד אמונה בבורא עולם, שבסופו של דבר יהיה מישהו שיציל את עם ישראל. כדאי לך לקחת את ה... שווה לך אתה לעצמך. מישהו אחר ייקח את זה, אתה אומר. אני אומר את זה, מישהו אחר ייקח את זה, נו. זה מסוכן לי. בדרך כלל שאני רוצה לשכנע מישהו, אני משכנע אותו, תשמע, רק אתה יכול. בואו, נשאיר את זה רגע בשאלה. יש עוד מגילה שאנחנו נוהגים לקרוא כל שבוע, זה שיר השירים. ושם יש דיאלוג שקיבל הרבה פרשנויות במהלך הדורות. אני מבקש לראות אותו עוד הפעם. הדיאלוג שמופיע בפרק ה' בין הרעיה לבין הדוד. אומרת הרעיה, אני ישנה וליבי ער, כל די דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, רתי תמתי. התשובה, פשטתי תתקוטתי חייל בשינה, רחצתי את רגלייך את ענפיהם. ואז דודי שלח את דוד, גם תן לפתוח את דודי, וידיי נטפו מור, ודודי חמה קבע. כן, הפספוס הגדול, ההחמצה הגדולה,
של הראייה. מה שם באמת נמצא? למה הראייה שכל כך הרבה בתחילת שיר השירים רדפה אחרי הדוד, פתאום כשהדוד מגיע לפתחה, היא אומרת לו, חכה רגע, שנייה, דקה, אני רק אשים נעלי בית, מה ההיגיון הפסיכולוגי בנפש הראייה? אוקיי. אני חושב שיש ציפייה, זאת אומרת, ברגע שיש ציפייה, נגמרת, כאילו יש איזה בום כזה, קצת צפה בפעם. פחד מאוד גדול. חיפשתי אותה, מאוד היה לי קשורה לדוד. ועכשיו היה נפרדתי ממנו, חיפשתי אותו במקום אחר. אולי סוג של ההשקעה המצב, אם אני אכנס פעם לתהליך הזה, עוד פעם זה יכול איכשהו להתפוצץ, ואני לא יכול לסבול את זה, עוד פעם את הפיצוץ הזה. אוקיי. בטוח שכל שאתה אומר זה דברים נכונים, נתחבר אליהם בהמשך. גמרא. עכשיו ראינו מגילת אסתר, ראינו שיר השירים, בואו נראה רגע גמרא. גמרא במסכת יומא בדף ט' עמוד א', מספרת הגמרא דברים שאנחנו מכירים כבר, מן הסתם. אומרת הגמרא בפסוק, יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצרנה. יראת השם תוסיף ימים זה מקדש ראשון שעמד 410 שנים ולא שימשו בו אלא 18 כהנים גדולים. שנות רשעים תקצרנה זה מקדש שני שעמד 420 שנה ושימשו בו יותר מ300 כהנים. יש השוואה, מקדש ראשון שהוא המקדש שעמד 410 שנים, בסך הכל 18 כהנים גדולים היו. מקדש שני רק 210 שנים, שימשו בו יותר מ300 כהנים. ועושה הגמרא חשבון, תוריד כמה שמעון הצדיק ויוחנן כהן גדול וכולי, יוצא שכל כהן כמעט שימש פחות משנה. שימש בכהונה הגדולה, הגיע למה? לקודש הקודשים, ככל הנראה, ביום הכיפורים, וכמה שהוא לא היה ראוי, לא השלים את צאתו מת. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם רגע. ולמה? הגמרא מסבירה שהם היו קונים את הכהונה בכסף. אני רוצה להבין פה משהו. לא 1, לא 2, לא 3, לא 4, לא 10, לא 20, לא 50, לא 100. אנשים רואים שכהן שקונה בכסף את הכהונה הגדולה, אז נכון, בשבוע הראשון של בחירתו מודעות בכל העיתונים. בשבוע השני כולם נשקים לו את היד. בשבוע החמישי כולם מבקשים לו איש ברך. כל היום יש פרסומים, הוא מופיע בכל האתרים, אבל תוך 4, 5, 3, 7 חודשים יהיה פרסום על הלוויה שלו. זה לא שאלה. כבר 150 לפניו עשו את זה. אתה קונה את הכהונה הגדולה בכסף, זה תלוי מתי אתה מגיע, קנית לפני יום כיפור, אתה יודע שאתה נכנס ליום כיפור לקודש הקודשים, אבל סוחבים אותך משם. מת. אתה יודע שאתה קורא את קברך. אתה קונה בעצם לא את הכהונה, אלא אתה קונה את בית הקברות שלך. מה ההיגיון? מדובר פה על אנשים שהם כנראה, לא כנראה, הם רשעים, הם לא ראויים. מי המשוגע שמוכן לשים כל כך הרבה כסף בשביל לשלם על המוות שלו שנה אחרי שנה אחרי שנה? שיגעון? על מה? לי זה לא יקרה. מה אפשר לי זה לא יקרה? 200 איש, השכן שלך, הבן דוד שלך, הסבא שלך, אתה גם יודע, אתה יודע שנכנס לקודש הקודשים. אני לא חושב שזה... הרבה פעמים אנחנו לא חיים ככה. יכול להיות שאתה צודק גם. מה? לא, בלי קשר לעניין של הזמן, מבחינת ספציפית
ספציפית לכהנים גדולים, כל אדם, איך אנחנו מדבר, כל אדם חושב שסופו של דבר שהוא הצדיק המפורש שעליו מדבר תמיד, וכאילו, זה הצדיק אמת, זה כמו שמדבר עליו, למה שלא משלם, אבל לאט לאט הוא בטוח שהוא הצדיק אמת, זאת אומרת שכל אדם חושב סופו של דבר שהוא סוג של המשיח, או הדבר כזה, אני מיוחד, לי גם אם אני לא כהן, הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה פיקס, ניכנס, תישאר שם. אבל הם רשעים, אתה חושב שהם עשו את זה לצדיקות? שהם בטוחים שהם צדיקים? אוקיי, בסדר, אני לא... אני אסגור את כל השאלות האלה, אני אנסה לדבר על איזושהי מידה בנפש שקשורה באמת לעבודת המוסר הזאת. קשורה לאסתר, קשורה לשיר השירים, וקשורה לכהנים הללו, ותכף נראה עוד איזה גמרא מעניין בעניין הזה. סיפור, בסדר? דרכו נבין. משל, לא היה ולא נברא, אבל באמת יכול להיות. יום אחד נקרא ראש הממשלה לדיון דחוף בבור שבקריה. ממעון ראש הממשלה, יש דיון דחוף, איום האיראני, לא יודע, כל אחד תצטרך פה איזה איום. דחוף, עכשיו. ישר הנהג שלו מתניע את האוטו מירושלים לתל אביב. נכנסים, פותחים את השערים, נכנסים אל הקריה, נכנסים עד המבנה של הבור, כולם יוצאים, גם הנהג יוצא, ראש הממשלה נכנס, בלי אומר בלי דברים, השב"כניקים שלו איתו, היחידה אבטחת אישים, גם הנהג בא להיכנס. עומד שם איזה זה, אומר לו, סליחה, מי אתה? זוז, תן לעבור. אני הנהג של ראש הממשלה. אוקיי. החדר נהגים, בחוץ שם אתה יכול ללכת לך קפה, תה. לא, אני רוצה להיכנס. אני הבאתי את ראש הממשלה לפה. לא הבנו, אתה הנהג של ראש הממשלה, יש כוח גדול שהבאת אותו, עכשיו תלך, תשתה קפה, תחכה שיצא. מה? אתה יודע מי אני? אבל לא הבנתי, אתה הנהג של ראש הממשלה. אבל אם אני לא הייתי רוצה, הוא לא היה בא. אם הייתי רוצה, הייתי יוצר עכשיו באמצע כביש 6, ועכשיו תחפשו אותי. נראה אתכם פעם הבאה עושים לי את זה. פעם הבאה אני יוצר באמצע הדרך. צודק. הוא הנהג של ראש הממשלה. איפה הוא התבלבל? שבגלל שזה מאוד חשוב תפקיד נהג ראש הממשלה, ובגלל שראש הממשלה צריך להגיע מהר, הוא באמת יכול לעצור את האוטו באמצע. אבל מה יקרה אז? באותה שנייה יזרקו אותו לצידי הדרך. מישהו אחר ייכנס אל הרכב וייסע לקריה להביא את ראש הממשלה. אז זה שאתה נהג של ראש הממשלה, זה תפקיד מאוד חשוב, אתה מרוויח כנראה לא מעט כסף. זה לא בזכות האישיות שלך. זה לא בזכות מי שאתה, אלא בזכות המשימה והתפקיד שאתה מבצע. והיה ולא תבצע את המשימה הזאת, אז אתה תהיה מוטל בצדי הערך ככלי אין בו חפץ. זה שאתה הגעת עד הכניסה לקריה, לבור הביטחון, עם ראש הממשלה, זה רק בזכות זה שאתה נהגו של ראש הממשלה. והיה ולא תרצה להיות הנהג של ראש הממשלה, באותו דקה ימצאו לך מחליף. האדם הזה התבלבל במה שכולנו מתבלבלים. בהבדל שבין הגדרת עצמנו על פי האישיות להגדרת עצמנו על פי המשימה. יש פה איזה טשטוש גדול. ישראל מסלן פעם אמר שמהשמיים לא מחלקים מתנות, מהשמיים מחלקים משימות. זה הבדל גדול אם אדם חי עם תודעת משימה או עם תודעת אישיות. שאלנו על הכהנים, למה הכהן מוכן ככה לשלם
בשביל הקבר שלו. תשובה. בנפש האדם יש נטייה מאוד חזקה להרגיש מרכז העניינים, להרגיש שהוא נצרך לעולם. עכשיו תדמיינו לעצמכם. יום הכיפורים. היום של הכפרה והסליחה והמחילה. כל העולם כולו מחכה שהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל. עם ישראל מחכה לזה. ריבונו של עולם מחכה לזה. ובעצם כולם כביכול מחכים למי? לכהן שיגיע וישים את הקטורת בין בדי הארון בקודש הקודשים, ושימלא הבית עשן, ושהקדוש ברוך הוא ימחה את חטאיהם של עם ישראל. כביכול אפילו הקדוש ברוך הוא מחכה לזה. לאותן דקות קטנות שבהם האדם מרגיש, אותו אדם, שכל העולם, כולל ריבונו של עולם, מסתובב סביבו, מחכה אותו כהן. אבל יש הבדל גדול מאוד בין הכהנים שהבינו שמה שמגדיר את המעמד הזה זה המשימה, לבין אלה שחשבו שמה שמגדיר את המעמד זה האישיות. ואיך רואים את זה? רואים את זה באופן נפלא בעמוד הקודם במסכת יומא. הגמרא מספרת שאת הכהן לוקחים 7 ימים לפני עבודת הכהן להרגיל אותו בעבודה, והוא נמצא בלשכה. הלשכה נקראת לשכת פרהדרין. ככה זה נקראת, לשכת פרהדרין. אומרת הגמרא, תניא רבי יהודה, וכי לשכת פרהדרין הייתה, ולשכת בלבותי הייתה. השם שלה הייתה בלבותי. ותוך שנותנים עליו ממון לכהונה, קוראים אותה לשכת פרהדרין. כלומר, השם של הלשכה בהתחלה היה שם אחד בלבותי, שזה לשכת השרים. ואחרי שבחורבן בית שני כל אחד קנה את הכהונה בכסף, והחליפו אותם כל שנה, אז קראו ללשכה הזאת לשכת פרהדרין. מה זה פרהדרין? פקידים, או בלשוננו חיילים. וזה בדיוק הנקודה הזאת. כשהכהן הגדול הבין שהחשיבות של מה שהוא עושה לא נובעת ממנו, מאישיותו, אלא מהגדרת המשימה, אז היו כהנים גדולים בבית ראשון ובבית שני שהיו צדיקים. אז הלשכה שלהם קראו לשכת השרים. אבל ברגע שהבן אדם מתבלבל וחשב שהחשיבות שלו נובעת מהגדרת הערך העצמי שלו, אז ניסו להזכיר לו, אתה יודע מה אתה חביבי? אתה כולה פקיד. חייל. חייל שהוא נמצא עכשיו בפילבוקס, או לא בפילבוקס, נגיד בעמדת מחסום, בין יהודה ושומרון למרכז הארץ. אז הוא דרוך, מוכן, כל העולם, כל ביטחון המדינה על כתפיו שהוא יצליח לזהות מחבל שמסתנן חייל למרכז הארץ. וזה בסדר. אבל כל הזמן צריך לזכור משהו אחד. שמה? שבעוד 4 שעות מישהו מחליף אותו. ואז הוא חוזר להיות סתם חפש. את חייל, החשיבות שלו לא נובעת מהעמדה העצמית האישית שלו, אלא מעובדה שעכשיו העניקו לו משימה של חשיבות. עכשיו זה מה שקורה בשיר השירים. לרגע הראיה מתבלבלת. הדוד בא אליה והוא דופק בדלת. הדוד צריך אותי. אותי הדוד צריך. אז אם הוא צריך אותי, אני יכולה להתנמנם כמעה. אני יכולה להתעכב, הוא צריך אותי. זה אני, את האישיות שלי. אז אני יכולה להגיד לו, רגע, שנייה, חכה רגע, נסמנה לבית, אני אתעכב. ואז שהדוד חומק והולך, היא מבינה איזה פספוס היה פה. הדוד לא צריך אותך.
הדוד ביקש להעניק לה זכות של משימה להיות ראיה. לא רוצה, יהיה מישהו אחר. ואז היא מתחילה לרוץ. ואז דודי חמה קבר. זה בדיוק מה שאומר מרדכי לאסתר. שלא תתבלבלי, עם ישראל לא צריך אותך. לא שלמה צריך אותך. רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. בסך הכל, יש לך הזדמנות לקבל על עצמך משימה שתגדיר את התפקיד שלך בעולם. את לא רוצה אותה? יש מישהו אחר. לא צריך אותך. צריך שאת תהיי חיילת של משימה. זה לא או את או אף אחד אחר. לא. זה יכול להיות כל אחד אחר. רק הקדוש ברוך הוא מציע לך לקחת את התפקיד הזה. זה עולם הפוך לגמרי. זה עולם של משימות. זה לא עולם של איזו תפיחה על האגו, על השכם, על האישיות. גם אנחנו כבני אדם צריכים להתרגל, וזה מאוד קשור לעבודת המידות ועבודת הנפש. להבין שמה שמגדיר אותנו זה לא הידע שלנו, זה לא המידות שלנו, זה לא הכותרות ולא התארים, זה אך ורק המשימה שאנחנו מוכנים איתו על שכמנו. אז בסוף המשמעות לא לאישיות ולא למידות, רק לתפקיד שאנחנו שואפים פה ומנסים להגיע אליו בעולם. בסוף האישיות היא תאפשר לי לקחת לעצמי את המשימה. אבל כן. משימה זה פקיד, לא? משימה זה פקיד. זה לא טוב להיות פקיד. לא. אם אתה חושב, אם אתה חי בתחושה של פקידות, אתה מגיע למקום גבוה. מה זה ראש הממשלה? בסוף הפקידים קובעים. פקיד. זה הכל. כולנו פקידים בשירות ריבונו של עולם. מתי אנחנו מפספסים? מתי אנחנו טועים? כשאנחנו מרגישים שאנחנו לא מכוח המשימה פה, אלא מכוח הידע, מכוח האישיות, מכוח זה שאני צדיק. ואז אני מרשה לעצמי גם להתעצל, להתעכב. כן, אני ראש ישיבה, מה זאת אומרת? 15 שנה ראש, אני הקמתי את הישיבה. אבל אני חייב לבוא כל יום. יום אחד אני לא אבוא. אני אחר לשיעור. אני לא אעשה איזה שיחה אישית. זה שלי? לא, זה לא שלי. זה שלי עכשיו כי רק ריבונו שלום ביקש, הסכמתי להיות פקיד. אם הוא ירצה, דקה אחר כך אני לא אהיה. ואם אני אתחיל להתמהמה, ואני אתחיל לעגל פינות, ואני אתחיל לעשות מלאכת השם רמייה, אז ריבונו של עולם ייקח פקיד אחר. השפה היא שפה של משימות. ומה שמגדיר אותי, מה שמגדיר את כל אחד מאיתנו פה בעולם, זה המשימה שאנחנו לוקחים על עצמנו. לא שום דבר שקשור לאיזה תכנון ארוך טווח, לא שום דבר שקשור לידע שלי. בסך הכל, לעשות רצונך אלוקיי ביקשתי. ותורתך בתוך מאה. זה מה שאני רוצה. זה מה שאומר מרדכי לאסתר. אל תהי, רווח רוצה במקום אחר, זה לא, זה... ריבונו שלום לא צריך אותך. את יכולה להיות פקידה עכשיו, ובזכותך עם ישראל ייגאל, ואת יכולה לא. כי אם את יכולה לעשות חשבונות, תשמע, אני מוכנה לקבל את המשימה, אני מבינה שפחרת בי, אני מבינה שזה בזכות האישיות שלי,
אז אני אגיד לך איך לעשות את זה. תראה, היום זה לא מתאים, תבוא בעוד שבוע. גברת, זה לא בזכות שום דבר שקשור אלייך. זה בזכות זה שקיבלת על עצמך. קיבלת על עצמך משימה, תעבדי עליה. מבקשים מישהו להעביר שיעור. מבקשים מישהו להיות מפקד בצה"ל. מבקשים מישהו לנהל איזה מוסד חינוכי. אז למה לא בזכות זה? בזכות האישיות שלו אמרת. לא, זה בזכות המוכנות שלו לקחת על עצמו את המשימה. אם יש לו אישיות מתוקנת, הוא ייקח על עצמו את המשימה. אבל אז, כשפקיד לוקח את המשימה, רבותיי, בחוויית הפקידות האמיתית, הגדולה, הוא לא אומר לריבונו של עולם, תשמע, נראה לי יותר טוב ככה, נראה לי יותר טוב ככה. אנחנו נכונים לפקודה. מסתערים. מסתכלים, משתדלים, כן? עין בעין יראו בשוב השם ציון, אומר הציודה, לכוון את העין האלוקית לעין האנושית. משתדלים לראות מה המשימה, מסתערים עליה. ולא מרגישים עכשיו, היום כל אחד שהוא חצי רבע מנהל, הוא כבר בעמדת ביקורת, ועמדת בוא נשנה, בוא נזיז, בוא... לא, ממש לא. אני, אנא עבדה דקודש אבריחו. עבדה עושה את העבודה. לא מנסה להתמהמה, להתעכב, לשנות, לחשוב טוב, לא טוב, נכון, לא נכון. אני עושה מה שהשם רוצה עכשיו. עובד אצלו. אני לא אעבוד אצלו. הוא ייקח עובד אחר. כן. זה כאילו מה, זה איום על אסתר כאילו? זה לא יש איזה נתון. הוא בא ללמד אותה במוסר. הוא בא להגיד לה, תשמעי, אל תחשבי שזה בגללך או זה תלוי בך, את אומרת רווח בצעה, כאילו תבוא, היום זה לא טוב, אני לא נקראתי לבוא אל המלך, אני אומר לך עכשיו, זה מה שצריך לעשות. לא תעשי את זה, יהיה מישהו אחר שיקח לעשות את המשימה. אני זוכר שהיה מח"ט באחד הסערות, לפני הרבה שנה, זה 15 שנה, 20 שנה, בין הישיבות לצבא. קם אחד מראשי הישיבה ואמר, אם אתם, לא יודע משהו וזה, אנחנו נעשה מרד. נגיד לחבר'ה לחתום תורתו אמנותו, במקרה הטוב יעשו הסדר מרד 3 חודשים. ואז נראה אתכם, כך הוא אמר. קם מח"ט חילוני, צדיק אמיתי. אמר לו באמת, לא תגיד לי, אתה אחראי על נצח ישראל? אתה חושב שאם התלמידים שלך לא ישרתו בצבא, אז צה"ל יקרוס? נראה לך שהקדוש ברוך הוא עובד אצלך? אומר פעם זה הקיבוצניקים, אחר כך ההסדרניקים. לא אתם תיקחו את התפקיד. ריבונו של עולם, תן למישהו אחר את התפקיד, ככה הוא אמר לו. אתה לא מאיים עליי, הוא אמר. הוא שר אמיתי. אתה יכול להיות חלק מהמשימה, אתה יכול לרתום את עצמך, ואתה יכול גם לא. אני לא אספר לך סיפורים, אומר מרדכי, בלעדייך אי אפשר. לא, לא, תאמיני לי. זה נכון גם לגבי התורמים. מה? אלמלא התורמים, הישיבה לא תתקיים? מה אתה שתתקיים? אתה יכול להיות שותף. אתה יכול להיות השליח של ריבונו שלה. אתה לא רוצה. אז לא מתן את השליחות למישהו אחר. יש לזה גם מחירים, כן, ברור. הקדוש ברוך הוא שולח כסף דרך פלוני אלמוני שיעבור לתעודתו למקום אחר. והוא משאיר את זה אצלו. מחר ריבונו שלה, תחשבו שהיה ברינקס, אלה המסעיות של הכסף, שמעבירים כסף ממקום למקום. יום אחד לא יעבירו את הכסף. אז מחר לא ייקחו אותם, ייקחו מישהו אחר. אתם בסך הכל פקידים. וזה מה שקורה אצל מרדכי ואסתר, וזה מה שקורה בשיר השירים, וזה מה שקורה אצל הכהנים בבית שני. וזה עולם גדול, תפקיד גדול בהבנה של עולם המידות שלהם. אנחנו אנשי משימה. אנחנו מזהים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ולשם אנחנו חותרים. בלי חשבונות, בלי התמהמהויות. זו העבודה שלנו, זה גם מה שמגדיר אותנו.
לא האופי שלנו, לא המיטות שלנו, רק הגדרת המשימה. אם אנחנו נכונים למשימה, אז יש לנו מה לעשות פה. אנחנו מה שנקרא, מי שפעל עם אל יבוא ויטול שכרו, שותפים מעשה בראשית. שאלות? כן, זה שאלה. כן. באיזשהו מקום, לפי החמשת האחרים שיראה בחברה הצלה, זאת אומרת מרדכי, לא הייתה לו איזה אהבה מילה כזאת שלא תהיה הצלה לעם ישראל. נכון, ברור. הוא היה בטוח בזה ב100%, כאילו. ודאי. מה השאלה? צריך ישראל לא ישקר, תמיד יש הצלה. תמיד יש הצלה. אנחנו לא יודעים באיזה מחיר, לא יודעים איך, לא יודעים מתי, אבל תמיד יהיה הצלה, עם ישראל. נצח ישראל לא ישקר, תמיד יהיה הצלה עם ישראל. מה השאלה? היה נשמע לי כאילו, יש איזו אמירה של סוג של מצב של לחקיקה. אם אומרים לך לעשות משהו, אז ככל נראה אתה צריך לעשות אותו. ברור. יש גם שאתה אומר לא, מתוך החלטה, אתה חושב שאני באמת לא צריך לעשות את זה? גם בכלל של תפקידים ומשרות, לא יודע. תמיד יש שווים לחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. וצריך לפתוח את העיניים ואולי להתייעץ עם תלמידי חכמים, אבל בוודאי שבסופו של דבר, הדבר הנכון הוא, אם זה דברים שקשורים בעולם הרוח ותיקון העולם במלכות שדי, אז צריך סיבה מאוד טובה למה להגיד לו. טוב, בעזרת השם, פורים שמח.